Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! I'm all in, I'm gonna kick it. Pocket rockets are taken. If you got what it takes, you can play high stakes. אני אקפוץ לפה. או שלפה. אז אני אקפוץ לפה. או שנקפוץ לפה. אז אני אקפוץ לפה. נוחת פה מישהו? וואלה, נראה לי שלא. ליגה, כל האזור לעצמי. פה אף אחד, נכון? איפה נסגר? אוי, נסגר פה. טוב, יש לנו שתי דקות. נראה לי שהיה פה מישהו, חבר'ה. היה פה מישהו. תודה שקנית אצלנו, אח שלי. היה משחק טוב. איזה כיף זה שמישהו עושה לך את כל העבודה ואז אתה בא והורג אותו. חייב רכב, אם לא הלך המשחק. ג'י ג'י, לא ג'י ג'י, אל תדאג, לא ג'י ג'י. יו, הייתי צריך לרוץ לאזור ישר. מקווה שנמצא אותו. וואי, אני, נראה לי שגם ככה אני לא יכול לשרוד. גם עם הג'יפ הזה. כי זה עוד שנייה נסגר לפה. מה עשיתי? יו, זה ג'יפ הרוס, אני לא מאמין. יו, זה ג'יפ הרוס. האוברליי שלי מסיר את החיים שלי. אוקיי, יש לי חצי חיים. ג'י ג'י? לא, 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 לא ג'י ג'י, לא ג'י ג'י. סגי, לא ג'י ג'י. מה שכן, אין בו דלק. יואו, אני לא מאמין, אין דלק בג'יפ. תשמעו, זה המשחק הכי מעצבן שהיה לי אי פעם. לא ג'י ג'י, לא ג'י ג'י, לא ג'י ג'י. יש לי שליש חיים. אוף, אין לי מטריקס. איזה טיפש, אני קפצתי מהאוטו. אני לא מאמין. יש לי 10% חיים. מה זה מדקיט? אני לא זוכר. להפעיל את זה. בנדד 8, 9. אני אכנס לזה פה. טוב, נסגר עליי. תשמעו, אלוהים אוהב אותי. אלוהים אוהב אותי. אין לי פיין קילר ואין לי כלום. מקווה שנמצא איזה מישהו מת. טוב, אני חייב להיכנס ללבן. נכנסתי כבר ללבן. איזה קיל. אני חייב ללכת אליו. כי יש לי...
כן, אני חייב פן קילרס. פרסט אד, אין לו פן קילר, בן ז... חזרו הלאגים. יש לי בלק ווידו או חרומה. לא, אני לא הולך לפיינקילר שלו. יש לי עוד דקה וחצי, ואז אני צריך ללכת לשם, שאין שם שום קאבר. לא יודע מה לעשות. יו, בונה, הרעמים האלה הרגו אותי. עוד דקה. ראיתי משורת צפונה. תודה, מי שרשם בצ'אט. אין לו גם פיין קילרס. יש לו פיין קילרס. טוב, מתחיל לזוז. מה זה ההחטאות האלה? מה זה ההחטאות האלה? אתה טוב, תודה. עוד 50 שניות צריך להיכנס לעיגול הלבן שמולי. Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot!
איפה הוא הבן זונה? אחד על אחד, אנחנו אחד על אחד אנשים, אחד על אחד. וואי, הלב שלי דופק על 200. לדעתי אנחנו בלבן והוא לא. תראו, הוא הולך למות. הוא הולך למות מחוץ לכחול. אתם רואים האדום מהבב, הנה הוא. Opportunity to seize everything you ever wanted. One moment that you captured. Nope. No. As a boss, I am. הוא שכב, יו, לא ציפיתי שהוא ישכב. איזה באסה. אוף. ג'י ג'י אנשים, ג'י ג'י בצ'אט. אני הולך להביא לי משהו לשתות. יו. איזה תרגיל הוא עשה לי שהוא שכב, יאללה. לא ציפיתי שהוא ישכב. חבר'ה, אל תשכחו לשים לייק על הסרטון, מקווה שאתם אהבתם את הראונד הזה, הסולו ראונד הזה. אני משחק הרבה מאוד באטל גראונדס, תעשו סאבסקרייב לערוץ, תעשו פולו בטוויץ' ותצטרפו לערוצים, לשידורים החיים שלי. יאללה, אוהב אתכם. פיס!